שלום רב, שמי ירון בר לוי, אני יושב ראש אגף טיפול נמרץ בית חולים רמב"ם, המחלקה לטיפול נמרץ כללי, היכן ששוכבים שני פצועים קשה שהגיעו אלינו היום לפנות בוקר במצב לא יציב כתוצאה מפיצי יריה בגוף. הם נלקחו שניהם במהירות לחדר ניתוח לצורך עצירת דימומים וטיפול באיברים פנימיים. הטיפול הצליח, מצבה מתייצב, אחד מהם נזקק בהמשך לניתוח נוסף. כרגע שניהם מורדמים ומונשמים במחלקה לטיפול נמרץ, במצב קשה אבל יציב, והם צפויים, אני מניח, בימים הקרובים לעבור ניתוחים נוספים כדי להשלים את הטיפול בהם. בהמשך הם צפויים לעבור תהליך ארוך של שיקום. לא נשקפת כרגע סכנה מיידית לחיים שלהם. זה נכון שהקצין מהיחידה המובחרת נכנס לניתוח נוסף בשעות האחרונות? כפי שאמרתי, כן. היה צריך לטפל בו שוב, וכרגע המצב שלו יציב וטוב, וצפוי להתקדם, ייתכן שיזדקק לניתוחים נוספים בהמשך. אתה פגשת את המשפחות של הלוחמים? כן, פגשתי את המשפחות, התקנתי אותם כמובן. כצפוי הם מאוד מאוד במצב קשה כרגע, ומבחינה רגשית קשה להתמודד עם סיטואציה מפתיעה כזאת. אנחנו נמצאים איתם כל הזמן, וגם אנשים תומכים מהצבא ומבית החולים, ובהחלט אנחנו נמצאים איתם כל הזמן. תודה רבה. אנחנו שומעים על מצבם לא יציב, אבל הם עדיין מוקדמים ומושבים. פציעות באיברים חזה, בטן, פציעות באיברים חיוניים, אבל כפי שאמרתי, הכל כבר התייצב, ואחרי ניתוחים נוספים אני מניח שניתן יהיה לתקן את רוב הדברים. ולא נשקפת סכנה מיידית לחיים? כרגע לא. כרגע לא מה? לא נשקפת סכנה מיידית לחיים שלהם. תודה רבה. תודה רבה. רגע, סליחה.